זה לא בהכרח למחוא כפיים, וואו, איזה סיפור הצלחה, חברה הזאת נמכרה ב$100 מיליון. $100 מיליון זה מלא כסף, אבל יכול להיות שאנשים שם לא קיבלו שקל, כן. למרות שהם עבדו שם שנים. אז אמנם אין פלייבוק אחד לאיך להרים סטארט-אפ מצליח, אבל מה שבטוח זה שלכל אישיות מובילה, יש את הפלייבוק שלה לאיך שהיא הגיעה להצלחה. אז ברוכים הבאים לפלייבוק של מועדון היזמות. קוראים לי שיר שני, אני יו"ר המועדון, סטודנטית למדעי המחשב ויזמות, ובימים אלו מקימה גם סטארט-אפ בעצמי. אני הולכת לראיין את האנשים הכי מצליחים ומובילים בתעשייה, במטרה להוציא מהם את הפלייבוק שלהם שהוביל אותם להצלחה. האזנה נעימה. אשמח מאוד להתחיל בלהציג אותך, גיא לחמן, שותף בכיר וראש משותף של מחלקת ההייטק בפרל כהן, שזה באמת משרד עורכי הדין, גם מהגדולים בארץ ובאמת המובילים בתחום ובעולמות הטכנולוגיה. אתה דמות מובילה באקוסיסטם בישראל, המרצה באוניברסיטת רייכמן, מנטור בתוכניות ואקסלרטורים שונים, ובאמת מלווה את הסטארט-אפים ממש משלב 0 עד אקזיטים, הנפקות. תכף נדבר על זה יותר. אם זה לא מספיק, אתה עומד גם בראש דסק יפן וגרמניה של המשרד, אז גם מביא עוד זווית שהיא גלובלית. ואני אגיד ככה ברמה האישית, אנחנו מכירים כבר תקופה ארוכה, ההיכרות שלנו התחילה שבאמת הייתי סטודנטית שלך ברייכמן, ליווית אותי גם באפרייז, אקסלרטור שניהלתי, כמובן עכשיו במועדון היזמות, בסטארט-אפ שאני מקימה, אז תודה ענקית ותודה שאתה כאן. מכל ההקדמה, מה שהכי חשוב זה הנושא של הסטודנטית בעיניי, זה הכי כיף. כן, זה... כל היתר כולם יכולים לעשות, כולם זה, פה זה השוס המיוחד. כן, וזה לגמרי קורס מאוד מאוד משמעותי אצלנו בבית ספר ליזמות, ולכן גם אני בטוחה שהפרק יהיה בהתאם. אז פספסתי עוד משהו? לא, אני אוהב לבשל, אוהב לטייל בעולם, מה עוד... כלבה יפנית. יש לי כלב יפני, כן, אני פסיכי על יפן. שזה... overworked, underslept. כמו שצריך. כן, זה אני. טוב, אז אני אשמח שנתחיל כזה מהסוף להתחלה. נדבר קצת על אקזיטים, הנפקות, מנקודת המבט שלך. האם זה כמו שזה נראה בכותרות? איך זה כזה כשרואים את זה באמת מהצד ואת מאחורי הקלעים? אז אני חושב אני לא יודע אם את זוכרת, אבל אם... באחת ההרצאות הראשונות של הקורס שאני מעביר בפקולטה ליזמות, אני אומר, תקשיבו, אחרי הקורס הזה אתם תקראו את העיתון בצורה הרבה יותר ביקורתית, ולאורך הקורס אתה פתאום קולט כמה בולשיט יש בכותרות בעיתון, וכמה הן כאילו נוצצות, אבל אם אתה קצת מבין את המודל מעבר לכותרת, זה מתחיל לעלות תהיות, ואתה גם מתחיל להבין שיש אולי באמת מחסור במידע, כאילו, וזה לא בהכרח למחוא כפיים, וואו, איזה סיפור הצלחה, החברה הזאת נמכרה ב$100 מיליון. $100 מיליון זה מלא כסף, אבל יכול להיות שאנשים שם לא קיבלו שקל, למרות שהם עבדו שם שנים, וכן הלאה. אקזיט זה משהו שאנחנו כולנו שואפים שיקרה, זה הדרייבר, זה הדלק של התעשייה. ברוב המקרים הוא טיפה יותר מאכזב ממה שהוא נראה, זה לא סקסי לדבר על זה, אבל זה האמת. כן, אבל למה? כאילו ממש קונקרטית, מה יכול להיות? כאילו, מה יכול להיות לא סקסי ב$100 מיליון? מכיוון מכמה דברים, שאלה טובה. אחד, זה מאוד קשה להגיע לאקזיט, זה לא משהו שבאים אליו בקלות, למרות שזה נראה כאילו מעבר לפינה. בתקופה הזאת גם בסייבר, כל אחד חושב שהוא ירים יד ויהיה לו מיזם סייבר ושעה אחרי זה אקזיט במיליארדים. יש פה אשליה אופטית, יש הרבה מאוד עבודה שנדרשת לפני שזה קורה, וגם לפעמים אתה יכול להיות הכי טלנטד, אתה יכול להיות עם הפרודקט הכי מדהים, מיליון ואחד פרמטרים שהם כולם aligned, אבל בסוף מה שגורם לזה לקרות זה יד המקרה. יד המקרה. והרבה פאונדרים אוהבים לייצר כזה מורשת קרב, כן, מהיום הראשון ידענו שגוגל תקנה אותנו, בתור אחד שמלווה באמת המונים, לאורך השנים, כמות הסטייה והאלמנט ההפתעה והכדור שמגיע מהצד וזה שקורה בחיי מיזם היא אדירה, זה לא באמת מתווה אחד שתרוץ עליו והכל יעבוד, אז זה קשה, זה אחד. 2, המבנה של התחום, של הון סיכון, הוא תחום שהוא
בנוי באופן שהוא לא תמיד מבטיח שמייסדי החברה או העובדים של החברה יהיו אלה שיראו כסף. לפעמים זה תלות בכמות הכסף שהושקע סך הכל בחברה. יכול להיות שבחברה הושקעו, האקסיט אולי הוא $200 מיליון, אבל הושקעו בחברה $150 מיליון, ודבר ראשון אנחנו הולכים ונותנים אותו למשקיעים, וכן הלאה. יכול להיות שעד שנגיע לרמת העובדים, כבר לא יישאר כסף. אז זה קורה בהרבה מאוד עסקאות. דבר שלישי, לא כל אקסיט הוא זה, כלומר יש המון צורות של אקסיט, זה יכול להיות אקסיט על דרך של לרכוש מניות, זה יכול להיות על דרך של fire sale, זה יכול להיות על למכור את הקרן הרוחני, וכל עסקה יש לה גם מבנה אחר, אז לפעמים בעיתון אתה קורא על אקסיט, נמכרה ככל הנראה $100-250 מיליון, אבל בפועל זה מה שנקרא earn-out, כלומר על הנייר זה הפוטנציאל שהם יכולים לקבל אולי עוד 4 שנים, אם כל הפרמטרים הכלכליים יעבדו, אבל יש עוד דרך ארוכה והרבה עבודה עד שהם יגיעו לזה. אז מה שאני אומר זה, אקסיטים זה אחלה, צריך לדחוף לזה, הכלכלה שלנו נהנית מזה, זה נותן לנו את הרוח היזמית, אבל לא כל מה שנוצאת זהב תמיד. כן. אולי תיתן כזה ממש דוגמה קונקרטית, או נגיד תנתח איזה מקרה. יש לי דוגמה ממש מהשבוע, אני מייצג חברה שהיא כבר שנים רבות לקוחה שלי, והיא נקנית על ידי תאגיד אמריקאי גדול, על ידי חברה ציבורית אמריקאית, וזה באמת אקסיט ברמה מסוימת, אני לא יודע מה להגיד עצוב, אבל זה אקסיט שלא עשו שם, בוא נגיד, את המכפילים הענקיים שהיית מצפה לראות, המשקיעים שהשקיעו בחברה במקור, אפילו לא הצליחו להחזיר את כספי ההשקעה שלהם, והמייסדים יצטרכו להתחייב לשנים ארוכות של עבודה כתנאי לסגירת העסקה. נכון שהם יקבלו איזשהו job security מסוים, יכול להיות שהם יעברו לעבוד באיזשהו חברה גדולה יותר, וכל העול של להיות פאונדר אולי ירד מהם, אבל זה לא life changing, זה לא מאפשר להם עכשיו לעבור לג'יפ פורש, או לקנות 4 דירות באיזה מגדל, זה לא האירוע. והיית אמר שזה רוב העסקאות? כי כאילו, אני לפעמים מסתכלת על עצמי, זה החלום, זה החלום הישראלי החדש, כאילו. אני חושב שהיו בשנים האחרונות כמות עסקאות בישראל עצומה, שממש שינתה פה את הכלכלה. אנשים נפגשו עם כמויות אדירות של כסף, והיו עסקאות מאוד מאוד מוצלחות. מאוד מאוד מוצלחות, וזה מדהים, והמודל עובד. זה שווה, הסטטיסטיקה היא אולי לא כזאת, אבל אם אתה בתוך הצד של ההצלחה בסטטיסטיקה, זה שווה את זה. זה יכול להיות עצום, אבל גם היו המוני אקסיטים מאוד עצובים, או פחות זוהרים, פחות נוצצים, וגם היו המון חברות שלא הגיעו לאקסיט. כן. עכשיו, זה לא בהכרח רע לאנושות, מכיוון שהרוח היזמית היא לא נכבאת אם אין אקסיט מוצלח. נמרת יזמות כמוך, אם באקסיט הראשון היא לא תקבל 100 מיליון, תקבל סכום אחר, אז היא תמשיך בסיבוב הבא, בחברה שאחרי זה, להצליח בענק עוד יותר, והיא תביא הרבה יותר יכולות. אז זה כמו כזה עץ שנופל ביער, אז הוא נותן חיים לעוד הרבה הזדמנויות, ויש כזה איזה ביטוי, לא? יש כזה. אז כלומר, זה פותח לנו עוד הרבה יכולות והרבה זה, אז אני לא צריך לבכות על אם אין סיפורי הצלחה. יזמים לא הולכים לשום מקום, הם ימשיכו לייצר יזמויות, הם דווקא יותר חזקים, יותר מפותחים, יותר מקצועיים. כשאני אגב מסתכלת על כתבה, יש לי איזה כלי או דרך להבדיל, או שזה פשוט, כאילו בסוף הנתונים חסרים? אז קודם כל, אז שאלה מעולה. אחד, אני בדרך כלל לפי הכתב והעיתון כבר יכול להבין, אבל זה כמובן לא נגיד פה פרטים. יש כתבים שאני יודע שמעניין אותם רק הרכילות, או רק לזרוק סכום בעיתון, אין קשר לבין זה למציאות. מצד שני, יש כתבים ישראלים שהם מאוד מאוד יסודיים, כתבי הייטק. זה דבר ראשון. דבר שני, אני חושב שסכום האקסיט הוא לא תמיד אינדיקטור לעסקה מוצלחת או לא עסקה מוצלחת, וצריכים להבין מה כמות הכסף שהושקעה בחברה ומה סוג העסקה.
ואם יש בעיתון דיווח על חברה שגייסה $70 מיליון, זה סכום מדהים וזה גיוס מדהים, אבל צריכים להבין באיזה שווי ה-70 מיליון דולר האלה גויסו, כן. ומה הדילול שנכפה על המייסדים כתוצאה מזה, או על העובדים או יתר בעלי המניות. זה מדהים לגייס $50 מיליון, אבל אם אתה מגייס $50 מיליון בוולואציה שלא משאירה לך אחר כך מניות בחברה, פשוט מכניסה כסף לקופה, אז זה טוב לחברה אולי, כי יהיה לה דלק, אבל אני לא יודע אם ליזמים, או יהיה דלק מבחינת מוטיבציה להמשיך לתת את עצמם גם בסבבים הבאים ובדילולים הבאים שיבואו, אז צריך להסתכל על זה טיפה יותר בצורה זהירה. כן, ואיך אתה מסתכל על הנפקות? זה באותו אופן, זה יותר סקס, זה פחות, כאילו... אז הנפקות זה שוק אחר לגמרי, זה גם שוק אין כל כך בעיית מידע כמו שיש בשוק הפרטי, כי ההנפקות הן ציבוריות, המידע הוא פומבי, המחירים הם פומביים, אז קל יותר להכניס את זה לפרמטרים כלכליים ולהבין אם זה הצלחה או לא. השוק הזה די יבש בשנים האחרונות, שלא להגיד יבש מאוד, מכל מיני סיבות. זה אולי אני טועה, אבל זה נכון בישראל, נכון? נראה לי שבישראל יש איזה חלום על אקזיט יותר מעל הנפקה, או שזה נכון גלובלית? אני חושב שהשוק בישראל בהייטק התאפיין בעיקר ב-M&A's, לא ב-IPO's. היו הרבה ניסיונות לעשות IPO, בשנות 2021, 2022 היה גם המון מה שנקרא ספאקים וניסיונות להיכנס לבורסה האמריקאית בכל מיני דרכים. לצערי רובם נכשלו. שגם על זה לא קוראים בעיתון? נכון. ויש איזשהו חלום, כאילו, אני חושב שבארץ יותר מקובל שאקזיט הוא נעשה על דרך של מיזוג או רכישה. מעניין. אז כאילו, מה זה עניין של מזל, אבל אני מניחה שלא רק. אז אני אשמח שננסה כזה לחזור לתחילת הדרך של יזם, וננסה לפרק את השלבים המרכזיים, ואיך כן אולי אפשר לעשות את זה בצורה שתאפשר לו אקזיט לא עצוב, או שתאפשר לו בכלל להגיע למקום הזה, איך כן אפשר לכוון לעולמות האלה, אם זה אקזיט או הנפקה. אז אם אנחנו נגיד מתחילים, יזם ממש בתחילת הדרך, לקראת הקמה של חברה, לקראת הסכם מייסדים, מה שם אתה מרגיש שטעויות של יזמים, או שהיית ממליץ לעשות? אז אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, ככל שאני יותר שנים בתעשייה הזאתי, אני השנה זה השנה ה-20 שאני מלווה סטארט-אפים, כבר עוד מעט מגיע לרמות שזה די, אני צריך להצניע את זה, שלא ידעו שאני חתייר. ככל שאני יותר שנים בתעשייה הזאתי, אני יותר מבין שאין חוקיות, שאפשר להגיע לאותה תוצאה ב5 או 10 דרכים, שאנשים שמתבטאים בצורה מאוד נחושה. תעשו ככה. בדיוק, בכזה, אם אתה עושה ככה, אז זה יצליח. או, אתה עזוב את מה שאתה צריך לעשות ככה, בדרך כלל, ברוב המקרים טועים. כן. יכול להיות שהם צודקים, אבל כאילו, גם שעון מקולקל צודק פעמיים ביום. הבחינה של כמות הרנדומליות והכמות משתנים שיש בסטארט-אפ, שהיא קשורה אליו וקשורה לגורמים חיצוניים ולמיליון ואחד דברים, היא כל כך גדולה. אין טקסטבוק, אין איזה מתווה, אין איזה תעשו ככה ותצליחו, זה פשוט פיקציה, זה לא קיים. כן. אז זה אמירה שנועדה לעודד. אני אומר, אתם יכולים להגיע ליעד דרך המון דרכים, לאו דווקא כמו שההוא שמכר חברה לאורקל עשה, יכול להיות שאתם יכולים לעשות את זה בדרך אחרת. וצריך אז לקחת את כל היועצים האלה, with a grain of salt, מאוד בזהירות. 2, בגלל שאני עורך דין, מה לעשות? אז הסטטיסטיקה, והרבה אנשים לא מכירים אותה, היא שבערך אחד מכל 5-6 סטארט-אפים נכשל, נבלם בגלל בעיה לגלית או רגולטורית. זה המון. זה המון בטירוף. הרבה אנשים חושבים שזה יקום ויצליח בגלל פרודקט, בגלל צוות, בגלל טכנולוגיה וזה, אבל רכיב הסיכון הלגלי שסטטיסטית גורם
התקיעה לכישלון המיזם הוא ענק, זה כאילו 18% מאיזה מכון אמריקאי פרסם את זה, CB Insights, והתפקיד שלי הוא בעצם לנסות לשפר את הסטטיסטיקה לאותם יזמים, לאותם לקוחות, ולדאוג שהם לא יהיו בתוך ה-18% האלה. אז איך זה מתחבר? מצד אחד אתה אומר, אין דרך אחת, אין כאילו, זה מאוד רנדומלי, כאילו אין באמת פלייבוק שצריך לפעול לפיו, ומהצד שני אתה אומר, אני פה בשביל לנסות לעזור ולמנוע. אז אני חושב שיש המון נושאים שפאונדרים הם אחד לא מודעים להם, והם לא מבינים איך שהם פועלים, זה משהו שיכול לייצר טעות, או עכשיו או בעתיד. אז הם כאילו לא כך יודעים שהם דרכו על מוקש לפעמים. שתיים, לפעמים הם לא מזהים בעיה לגלית כבעיה לגלית. הם לא שמים את זה תחת הקטגוריה של, זה משהו סוגיה משפטית. לדוגמה? כל הנושא של בניית קאפ טייבל, כל הנושא של... שקאפ טייבל במילה למי שלא יודע. של טבלת הון, כל הנושא של חלוקת מניות בחברה למשל. זה לכאורה ביזנס, אבל זה לגמרי עניין לגלי. לקחת מניה, להחזיר מניה. אתמול דיברתי עם יזם, שהוא נתן לאיזשהו יועץ 1.5% מהחברה שלו, והוא הבין שזה לא היה נכון. כן. אז הוא התקשר אליי ואמר לי, הוא אמר, דיברתי עם העורך דין בצוות שלך, עורכת דין, שהיא עורכת דין מדהימה ומוכשרת, ואני מרגיש שהיא ממש מסבכת את העניינים, מכיוון שהיא באה ואמרה לי, לא, אני לא יכול פשוט לקחת מניות ולהחזיר מניות ולבטל מניות. אני לא מבין את זה, מי בכלל ידע? ולמה אתם מסבכים? כאילו? והוא גם, הוא הגדיל ואמר, בדקתי בקלוד, והקלוד אמר לי שלא צריכה להיות בעיה. אז... כמה באים אליך עם... בדקתי בג'מיני, בדקתי בקלוד. וואי, זה קיצוני. ואתה חושב שזה עוזר או גורע? אנחנו יודעים שהקלוד וכן הלאה הם לא תמיד אמינים, לפעמים נותנים לך תשובה שרוצה לרצות אותך, וזה לא מחליף ייעוץ משפטי. תנסה לרוץ, נראה עד כמה רחוק תגיע. יש שם דברים שגם הם עניין של ניסיון, כזה street smarts, לאו דווקא דברים שהם academic smarts. אז אני בעד כלי AI כמה שיותר, אבל אני לא הייתי... כן. אבל זה שהמיוצגים שלך מגיעים עם איזשהו ידע רקע בדקו, יתרון או חיסרון מבחינתך? אני חושב שזה יתרון, זו שאלה מאוד טובה, כי לפעמים זה יתרון, לפעמים זה חיסרון, אני חושב שבכללי זה יתרון, אבל אם היזם הישראלי הממוצע הוא סופר חד, חריף, מוכשר, אבל הוא גם מאוד שחצן, ולפעמים הידע המקדים, אנשים, זה מודל אצלם איזה שחצנות, אני יודע כי קראתי בזה, או אני יודע כי ראיתי פודקאסט. לא, העולם הוא לא חד-ממדי. זה לא שהיה דוגמה אחת שמישהו דיבר עליה באיזה פודקאסט, או משהו שקרה בעיתון אחד, וזהו. ככה עכשיו כל המקרים יהיו ככה. זה לא עובד ככה. יש 1,001 צורות שדברים יכולים להתפתח, והתשובות החד משמעיות שהכלי AI האלה, או גורמים אחרים מייעצים, be careful of that. אז הסברנו לאותו יזם של להזיז מניות, זה דבר שמייצר תקלות מס. קלוד לא ייתן ייעוץ מס. למה? מה זה אומר, תקלת מס? זה אומר שאם אני לוקח ממישהו נכס, ואני מעביר אותו למישהו אחר, יש מישהו שבעיני מס הכנסה מכר נכס, ומישהו שקנה נכס, או שקיבל נכס. גם החברה ממש בהתחלה עוד לא מגלגלת כסף, או לא גייסה. אז פה נוגעת בנקודה הנכונה, שיכול להיות שיש איזושהי אירוע מס, אבל יכול להיות שהוא מאוד קטן, או אפילו אפסי. וזה מה שאני כל הזמן אומר בקורס, במחזור שלך פחות הדגשתי את זה, היום אני ממש מדגיש את זה. הדגשת, לכן אני יש איזה קטע של פיל בחדר, שבעולם ההייטק, שאני יכול להיות צודק, יכול להיות שמס הכנסה אף פעם לא יגלה את זה, ויכול להיות שאינטל לא תדע אף פעם שהיינו עובדים שלה בזמן שהקמנו את הסטארט-אפ, ויכול להיות שאוניברסיטת תל אביב לא תדע שזה משהו שהוא קשור למחקר של האוניברסיטה, 1,001,000 דברים. יכול להיות שהאנשים האלה לא ידעו, סבבה, ומי שידע תמיד, ויהיה לו את הוודאות,
זה המשקיע המתוחכם שישקיע בך, כי הוא ייקח עורכי דין וייתן להם הגדרות, תפרקו את זה לרמת הברגים, ותחפשו לי את כל התקלות האלה, כדי שאני לא אשים עכשיו $5 מיליון, ואגלה שכל הדבר הזה התחיל כרעיון של עובדים בזמן שהם היו עובדי אינטל, ומחר אני אקבל מכתב מאינטל שדורש את הכל חזרה. אפילו אם תיאורטית אינטל מעולם לא תדע, ואפילו לא יעניין אותה, המשקיע חייב לעמוד משקיע רציני, VC רציני, חייב לעמוד בסטנדרטים, והוא לא יכול לקחת על עצמו את הסיכונים האלה, שההשקעה שלו תיפול בגלל ליגל. כן. זה בסדר שהיא תיפול בגלל 1,001,000 תקלות ביזנס וכן הלאה, אבל בגלל תקלת ליגל שלא זיהית, זה לא במנדט שלו. אבל יבוא יזם ויגיד, הנה, יש מלא דוגמאות של עובדים שעבדו במייקרוסופט, בוויקס, באלף ואחת חברות, הלכו והקימו מיזם של עצמם, ולא קרה כלום. אז כאילו, למה, כאילו זה נשמע לי מופרך, שמישהו באמת יבוא ויעשה עם זה משהו. אז המלא דוגמאות האלה הן באמת נכונות, אבל אין פרסום של הפעמים שהן, החברות האלה קרסו. או קרסו, או חטפו תביעה, או חטפו מכתב התראה. הרבה פעמים מגיעים לאיזשהו הסדר, זה לא מקבל פרסום. ואנשים חושבים, בחיים בשנת 2026, אנשים חושבים שמה שבמדיה זה המציאות, אבל לא, יש הרבה דברים שלא מגיעים לפרסום. יש 1,001,000 מקרים שמעבידים, כן רודפים אחרי העובדים שלהם. יש לך דוגמה? אבל אפילו הם לא מעבידים. שנתקלת בה? אפילו אם הם לא רודפים, עדיין המשקיע יכול לרדוף. יש לי תמיד דוגמה של איזה סטארט-אפ כאילו זה קורה כמעט כל סטארט-אפ, אבל זה סטארט-אפ שעבדתי איתו, שאחד הפאונדרים היה עובד אמזון בזמן שהוא מקים את המיזם, ולאמזון לא אכפת בכלל. זה בכלל לא בתחום שלה. אין לה מדיניות ללכת ולרדוף אחרי אנשים וכן הלאה. אבל אני זוכר שישבנו מול המשקיע, והמשקיע אמר, מצוין, אבל אתה היית תקופה עובד של אמזון בזמן שהקמת את זה. אני רוצה נייר מאמזון שאומר שהם לא יופיעו לי ביום אחד בעתיד, שהם יקראו שעשינו אקסיט של 400 מיליון, וידרשו את כל הקניין הרוחני של החברה. ובשלב הזה כבר מאוד קשה לבוא לאמזון ולבקש, כי אתה כבר באת, כאילו, כבר יש חברה שעומדת לקבל השקעה, זה כבר לא צחוק. נאלץ חצי שנה אחרי שהוא כבר עזב את אמזון, לחזור לאמזון ולהגיד, היי, אתם זוכרים אותי, פעם עבדתי פה, אז אני עכשיו מגייס כסף לפי שווי של $10 מיליון על טכנולוגיה שפיתחתי בזמן שישבתי פה בפיירול שלכם, אז בואו תחתמו לי פה, שאין לכם שום דרישות ושום טענות. יש מצב, אמזון שם ספציפית נתנה את זה, אבל רוב המעבידים לא הרגישו הכי נוח לתת. כן. אז איך מונים את זה? מה זה? מונים את זה בזה שמקבלים ייעוץ משפטי אמין וטוב ומאוד מנוסה מההתחלה. רוב משרדי עורכי דין הגדולים עובדים במודלים שהם מוכנים לקחת סיכון על הסטארט-אפים הצעירים, הם מוכנים לדחות את התשלום עד גיוס כסף, מה ששם את היזמים בסיטואציה שהם יכולים להיעזר ולקבל ייעוץ משפטי מאוד איכותי מבלי לשלם, והם מקבלים את כל מה שהם צריכים כדי להצליח בהתחלה, אז למה לא לנצל את זה? כאילו אין להם פה איזה תמריץ שלילי לא לפנות לקבל ייעוץ. זה דבר אחד. ושתיים, אני תמיד רוצה להכין את החברות שאני מלווה לסטנדרט הכי גבוה, לעבור due diligence של איזה VC מסיליקון ואלי. אני רוצה שהכל ייראה כמו בית מרקחת. יכול להיות שהסטארט-אפ אף פעם לא יגיע להיפגש עם VC בליגה הזו, אבל זה הסטנדרטים המקצועיים שלי, וזה מחמיר, זה לפעמים מחמיר, אבל מצד שני זה גם, אני חושב שמאפשר, הקטין את הסטטיסטיקה בקרב הלקוחות שלי. הם שרדו דברים שאולי היינו מחפפים אותם, היו באים להם בהפוכה. כן, אני יכולה להביא אבל גם יזם שיגיד, רגע, וזה כאילו, זה התעסקות מיותרת, זה שורף לי זמן, זה מעכב אותי ואני רוצה לרוץ מהר לשוק. תראי, מה אתה אומר? את צודקת, אני
כל יום, לא כל יום, אבל הרבה פעמים נתקל ביזמים שהם מאוד מעריכים אותנו ואומרים, תודה רבה גיא, שמעתי את העצה שלך, אני מבין, אני לא רוצה. וזה בסדר גמור, התפקיד שלי, אני לא אבא שלו, אני לא אח שלו, אני לא הבוס שלו. התפקיד שלי זה לייעץ לו, ואני מבחינתי עושה וי על הקופסה, check the box, אם ברור לי שהוא הבין. והיזם הוא אינטליגנט, זה בן אדם בוגר, זכותו לעשן סיגריות כמה שהוא רוצה, אפילו מול הרופא, בידיעה שזה לא... זה זכותו, זה מותר לו, it's his business, זה העסק שלו. התפקיד שלי זה לשים לו את תמרור הזהרה, להגיד לו, אם תפעל ככה, יש סיכוי שיקרה ככה וככה, ולנסות לשרת את המטרות העסקיות שלו, אבל זה שלו, זה שלו, ואני אוהב אותו, גם אם הוא יעשה אוברולינג על הדעה שלי, זה הכל סבבה, אני מספיק מאגו יציב כדי להתמודד עם זה. מדהים, ואם נגעת בו בכמה נקודות שבאמת יכולות לייצר בעיות בהמשך, אחד זה נגעת במיסוי, אירוע מס, ועוד נקודות, יש לך, אולי אני כזה נרד לטיפים יותר פרקטיים, שמי שמקשיב ידע, נגיד, מול חברות גם. אז אני מאמין גדול בהסכמי מייסדים, אני חושב שזה מאוד חשוב לעשות הסכמי מייסדים, אני יודע שלפעמים יש קולות בתעשייה שלי שאומרים, אל תעשו הסכמי מייסדים, יש עורכי דין, בגלל המגמה שהרבה מאוד סטארט-אפים היום מקימים את עצמם כבר בארצות הברית, בהתחלה, ובארצות הברית יש הסכמי מייסדים, אבל במיעוט המקרים, זה לא מקובל תמיד לעשות שם הסכמי מייסדים, ממיליון ואחת סיבות. עושים את זה בצורה אחרת, בהסכמים נפרדים, אבל אני עדיין חושב שזה יהיה נכון, שניים או שלושה פאונדרים שיוצאים לדרך ומקימים ביזנס ביחד, יעלו על הכתב הסכם ויגבשו איך הם רואים את החיים. בעיניי זה מאוד משפר את הסטטיסטיקה שלהם, מאוד מאוד בריא. למה? כי מה יכול לקרות אם לא? אני חושב שיהיה נכון להציף בעיות פוטנציאליות על ההתחלה, על פני שהם יגיעו בשלב מאוחר יותר. אני יכול להגיד לך שבקריירה היו לי מקרים שבאו אליי צוותים, חיבוקים, כולם מלאי שמחה וציפיות להצלחה שלהם, ונתתי להם צ'קליסט למה עושים בהסכם מייסדים, ויום אחרי זה חזרו אליי, טוב, החלטנו לסגור את הבסטה. אשכרה. כי זה גרם להם פתאום להתאמת עם דברים שהם בחרו לא להתאמת, או לא להתעסק בהם. למשל, איזה תפקיד כל אחד מאיתנו יהיה במיזם. מי יהיה CTO, מי יהיה CEO, מי יהיה VP R&D, מה בכלל ההבדל, או מה יהיו ההחזקות בינינו, או מה עושים בסיטואציה ששניים אומרים משהו מסוים והשלישי מתנגד לזה. יש מי שרוצה לעזוב. איך נמדדים עזיבה. אז הרבה פעמים זה גורם לאנשים פתאום לדון בסוגיות שקשורות לבעיות פוטנציאליות או לטעונות אפשרויות. אף אחד לא אוהב להתעסק בזה. כן. מצד שני, אם אתה כן מתעסק וכן מגבש את זה, זה מחזק אותך. אתם כצוות יותר חזקים, אתם יודעים, אתם כבר עשיתם חשיבה מה יקרה, אתם חושבים קדימה איך לבנות את זה, ואם תגיעו לאיזושהי נקודה קריטית או מסוכנת, יהיה מנגנון שידע לטפל בזה. זה, בעיניי זה פקל. ובאיזה שלב? כי אני אומרת, מה, חבל, הם עוד לא בנו, אין להם מוצר מחירות, ועכשיו הם מתפרקים על ויכוחים. יכול להיות שאם היה להם כבר מוצר מחירות, אז הם היו מוצאים את הדרך להסתדר. יכול להיות. אני חושב שאנשים שלא מסוגלים להגיע, שהם רוצים, יש איזה פרדוקס, כי בהייטק זה לא כמו להקים חנות למכור גלידה. זה לא האירוע. זה יזם בהייטק, זה 300% משרה, סופי שבוע, לילות, חגים, זה ברבק, זה להיכנס דרך החלון, דרך פירה עברו, רק להצליח. וזה לא דרך כלילה. ואם הם
לא מסוגלים, הם מצד אחד אומרים בוא אנחנו ניתן את עצמנו ברמות כאלה, אבל באותה העת, במקביל, הם לא מסוגלים להעלות על 3 עמודים את עקרונות הביזנס המשותף שהם מקימים, לא מסוגלים להגיע להסכמה על זה, אז זה חוק מרפי שהם לא יגיעו רחוק. זו דעתי. כן. זה רק יכול להחמיר. אז באיזה שלב? ממש ברמת הרעיון? או מתי אתה ממליץ? אני חושב שצריכים טיפה לערוץ ביחד ולהבין שזה מתאים. הרבה אנשים חושבים שיכול להיות להם כימיה משותפת, אבל זה לא תמיד ככה. ואז אחרי תקופה של, אתה מקבל איזושהי תחושת ביטחון, לחתום. היום נפגשתי עם יזמת מבריקה, שהפגשתי איתה כבר איזה 1.5 שנה, כל פעם דוגם אותה, ולא דיברתי כמה חודשים, ואז היא יצרה איתי קשר, והייתי בטוח טוב, כנראה קיפלה את המיזם, או הלכה לעורך דין אחר או משהו, ואז היום היא אמרה לי, תקשיב, אני חוזרת עליך, כי עכשיו הגעתי להבנה שמצאתי את ה-co-founder הנכון. וזה היה הריון מאוד ארוך, קראתי זה הריון של פילה, אבל יש לי תחושה יש לה קונביקשן מאוד מאוד גבוה לגבי המאץ'. זה הופך אותם לצוות מאוד חזק. זה הופך אותם לצוות שגם יוכל להתמודד עם הרבה בלטמים בצורה מאוד מאוד אפקטיבית. זה גם צוות שיבחן על ידי גורמים חיצוניים בצורה הרבה יותר חיובית. זה כאילו, משקיעים מעריכים את הדברים האלה. לא ידעתי. כן, מעניין. אז אתה אומר, לפני שמקימים חברה, אבל אחרי שכבר קצת זמן רצים ביחד, ואם רגע נרוץ לשלב שבאמת הקמת חברה, מה שם חשוב לשים לב, באיזה שלב עושים את זה, טעויות שיזמים עושים? אז יש את האופטימום ויש את הפרקטי, כאילו האופטימום, אם אנחנו רוצים באמת להימנע מחשיפות מס ודברים כאלה, היא להקדים ולהקים את החברה, ולייצר מצב שכל הערך וכל השווי שלה יצמח מתוכה, ואידיאלית להרחיק את הטיימינג של הקמת החברה, מהטיימינג שמישהו נותן תו מחיר לחברה. כי למה? כי אז יש חשיפת מס מסוימת שמישהו יטען שבעצם הפאונדרים העבירו נכס לחברה, את הקניין הרוחני, ובעצם המחיר שניתן להשקעה משקף את המחיר של הקניין הרוחני שנכנס. זה חשיפה. הרבה פעמים מס הכנסה לא יראה את זה ככה. חלק מרואי החשבון פחות עושים מזה עניין. אני הייתי בהרבה מאוד מקרים שמס הכנסה עשה מזה עניין גדול. זה נורא תלוי. אבל אני חושב שאם יש לנו יכולת לשלוט על לאן דברים הולכים, אז אני בדרך כלל מעורר אצל היזמים שאני מלווה את ההבנה שהם צריכים להתקדם להקמת חברה יחסית מוקדם על פני מאוחר, כי זה אידיאלי בעיניי, משפטית ומיסויית. כן, אבל מה יכול לקרות שבעצם כשנכנס הכסף הם צריכים לשלם עליו מס, הם לא במילא צריכים לשלם עליו מס? מס הכנסה יכול לבוא ולהגיד שהמניות שהם קיבלו ביום הקמת החברה, הן מניות שהיה להם כבר שווי. ואם הם נפגשו עם שווי, אז יש פה בעצם אירוע שהם חייבים לשלם מיסים על המניות שהם ניתנו. הם הכניסו נכס לחברה, וזה בעצם הקניין הרוחני, וזו חשיפה שקיימת. הם לא במילא צריכים לשלם מיסים? לא, הם יהיו צריכים לשלם מיסים רק שהם ימכרו את המניות באקסיט, זה האידיאלי. אני לא רוצה שיראו פה עסקה שהכניסו קניין רוחני לתוך החברה, וכתוצאה מזה מישהו יתעשר. הרעיון הוא להקדים את ההקמה, בשביל שהם יוכלו לצבור תאוצה ויוכלו לצבור מיילג' בתוך החברה, ושהקניין הרוחני ייבנה מתוכה. לא ערב לפני השקעה להקים את החברה, זה פחות אידיאלי. אני כן אגיד שיש לי מקרים שאין ברירה וזה מה שעושים, אבל בעולמות האופטימום זה עדיף מאוד. מה החיסרון בלהקים חברה מוקדם, אם יש? יש כאלה שיבואו ויגידו שהחיסרון זה שאנחנו עוד לא מגובשים, והנה פתאום יש לנו
חברה שהקמנו, וזה אומר שיש לנו... כל שינוי יותר קשה לעשות. גם, זה הערה מאוד נכונה, אם אני לא מגובש עדיין על ה-founding team, כאן זה באמת משהו שאני הייתי מחכה איתו. אם אני נפגש עם פאונדר והוא אומר, אני לא מתכוון להיות סול פאונדר, אני שמה עודד אותו להמתין כמה שיותר עד למציאת ה-co-founder. אבל אם זה במקרים אחרים שאנשים פשוט לא יחסו לזה חשיבות או דברים כאלה, אז זה משהו שאני לא הייתי ממתין איתו. כן. אז בתכלס אחרי שצוות מגובש על עצמו, יודע שככה הוא רץ, יודע מה חלוקת האחוזים, שם אתה כבר ממליץ. מה שרציתי להגיד קודם, סליחה, נקטע לי החוט מחשבה, זה שאנשים מאוימים להקים חברה, כי הם חושבים שיהיה לזה עלויות לגליות כבדות, ושאחר כך יהיו צריכים לסגור אותה. זה חרטא, זה לא יקר האירוע הזה. זה ממש לא יקר. כמה זה בערך? להקים חברה בדלוור זה בסביבות $2,500 בערך. אם עושים את זה עם משרד עורכי דין, יש גם שירותים באינטרנט שיודעים לעשות את זה פחות. חברה בארץ, אגרה של $2,500. יש עלויות לפרק, אבל שוב, זה לא עלויות של וואו, בור כלכלי, זה לא... שוב, הכל בהסתכלות על הפרדוקס הזה, שאנשים אומרים, אני אעזוב משרה שהיא סופר מכניסה בחברת הייטק, ואני אלך להיות בוטסטראפ בגראז'. ההקרבה היזמית הענקית, זה כאילו, אני לא מצליח, עם כל השנים שאני מתעסק בזה, אני לא מצליח להבין, כאילו, אם אתה עושה ניתוח, לא יודע, אתה צריך לעשות ניתוח שורש בפה, אני לא יודע, אני הייתי הולך לרופא הכי טוב, כאילו, למה לחסוך? כאילו, לא שזה יקר, אבל כן. אם אתה נותן כזה, אתה רוצה כל כך להצליח ואתה נותן כזה את הנשמה, אז תלך עם זה כבר עד הסוף, בכל הפרמטרים, כן. ותוודא שאתה הכי בטוח, הכי טוב, שלא יהיו לך תקלות. כן. אני לא מצליח להבין לפעמים את הפרדוקס הזה. אני אגיד שאפילו על עצמי, אני רואה את זה שזה ההבדל תפיסה בין עצם זה שאני לא עובדת, כמו שאמרת במקום, זה כמו שאני משקיעה כסף בחברה, כי יכלתי ללכת ולהרוויח, אז כאילו זה... נראה לי כשזה יוצא מהכיס, זה פשוט נראה לי מרגיש אחרת, כאילו כשאתה כבר משלם. סתם, הסתכלות מעניינת. יש גם האנשים רתיעה מהתשלום, אבל זה לא יקר, כמו שאנשים חושבים. כן. וזה קונה לך ביטחון, זה דואג שמשהו יעבוד כמו שצריך. וכאילו, אתה בונה בית. כן. אז למה לך ללכת על הריהוט הכי זול שהתפרק תוך שעה? כאילו זה לא... יש הרבה מקומות לחסוך, אבל אני לא חושב שבבייסיק ליגל זה המקום. כן. כי... זה אחר כך יבוא בהפוכה. אני פשוט ראיתי יותר מדי מקרים. פאונדרים לא אוהבים לשמוע את זה, הם חושבים שזה, חלק מזלזלים בזה, חלק אומרים שליגל זה משהו שאפשר למצוא לו פתרונות. הכל סבבה, בואו נראה אתכם, תצליחו, כל הכבוד לכם. אם אתם חושבים שאתם תחסכו את $1,000 האלה, וזה מה שיביא את ההצלחה, תפאדל. כן. אני לא יודעת אם זה בהכרח עניין של זלזול, כמו להגיד, יש לי 10,000 שקל, נגיד אמרת $2,500, אני רוצה כל שקל שיש לי להשקיע במה שיקדם את המוצר או את החברה, וכאילו זה אני אומרת, אוקיי, אני אנסה לדחות עד כמה שאפשר. אני מסכים, אני חושב שהמשרדים שמתמחים בליווי של סטארט-אפים, הם ערים למחסור בכסף בהתחלה, וכמו שאמרתי קודם, הם לוקחים סיכון, אבל אני רואה דוגמאות, אני יותר מתכוון לדוגמאות הקיצוניות, כאילו, יש שירותים שמקימים חברה אונליין בדלוור, וזה עולה איזה $1,000 במקום $2,500. נגיד סטרייפ אטלס כזה של דברים כאלה. אפשר לעשות את זה. אף אחד אבל לא שומע על המקרים שמגיעים אליי, ויש לי לפחות 3 כאלה בשנה, שהם אומרים, הקמתי את החברה דרך השירותים האוטומטיים, אבל אוי, לא הבנתי בדיוק כמה מניות אני צריך להקצות, לא הבנתי כמה ההון הרשום צריך להיות, אף אחד לא אמר לי שצריכים להגיש 83B, כל מיני דברים אמריקאים, שאו שהוא לא קרא טוב,
או שלא הובהרו לו טוב, או שהוא בחר באופציה הלא נכונה, והעלות לתקן אותם היא פי 10 יותר מהעלות של הפער בין 1,000 ל-2,500 דולר. ויש לי עכשיו לקוח כזה, שהם אמרו בוא נחסוך את הכסף הזה, והם הלכו לאיזה שירות אוטומטי, והם פשוט שכחו לעשות את כל הדברים האלה. והם עכשיו, יש להם אירוע מס. יש להם אירוע מס. הם באו אליי אחרי שהם הקימו את החברה הזאת. זה משהו שהולך לככב בכל due diligence. זה סתם תקלות. אחי, אתה קורא את עצמך, נותן את הנשמה. למה לדפוק את הסיכויי ההצלחה שלך על הקטנות האלה? זה כל כך, זה גומר אותי. סורי, פאונדרים. פה לא תחסכו את הכסף. זה באמת כסף קטן, ומה שחשוב זה שיהיה לכם את כל היכולת להצליח בענק. כן. וגם באמת, אתם מביאים, כמשרדי עורכי דין, מביאים באמת הערך הנוסף של ראיתם המון חברות, ויודעים לכוון, הרבה פעמים גם לא, אגב, בהיבט המשפטי, כאילו באמת מתוך הסתכלות כזאת לכוון, שזה עוד ערך בסוף שהיזם מקבל. אני מאוד מדגיש את זה היום. היום יזמת שאלה אותי, אוקיי, מי אני אעבוד? זה יהיה איתך? אז אמרתי לה, כן, זה יהיה איתי, כי זה הערך המוסף שאני יודע לתת לך. אבל אני כבר אומר לך, אני לא אעשה שם את ה-NDAs, את ההסכמי סודיות, בשביל זה יש לנו עורכי דין סופר סופר מוכשרים בצוות שהם יעשו את זה. את תפני אליי שתרצי דברים אסטרטגיים, או שיהיה לך גיוס כסף, או שיהיה לך דברים שאני באמת יכול לתת לך את הערך המוסף שהוא מעבר ללהכין איזשהו טמפלייט. וזה היופי שאני יכול לתת. אני רואה 80 עסקאות בשנה, אני מכיר 90% מה-VCs בישראל, אני כבר כל שיט אפשרי ראיתי, ואני חושב שזה יכול לתת ייעוץ טוב למי כאילו אני ודומה, אני לא העורך דין היחיד שהוא כזה בישראל, אני גם לא מיוחד מאחרים, אבל העורכי דין שמביאים את הערך המוסף הזה, זה משהו שהוא בעיניי מאוד משפר אחוזי הצלחה, והוא נותן כוח וערך. סטארט-אפיסטים מתייעצים איתי על דברים שהם בכלל לא ליגל. כן. שולחים לי דקים, תסתכל איך זה נראה, מתייעצים איתי עם משקיע כזה או אחר, אני נותן להם אינדסטרי גוסיפ על משקיעים שאני יודע שהם לא יודעים, אני עושה להם חיבורים למשקיעים, אני עושה להם חיבורים לקוחות, מתייעצים איתי על הצעות מבחינת העסקה של אנשים, על איך לבנות איך אסטרטגיה של החדירה של המוצר. אני מאוד נהנה מזה, ובדרך כלל, והליווי השותף של היזם, הוא מאפשר לי גם לתת את זה. מדהים. טוב, נראה לי את חלק הזה ראשון, כמה שלבים די נגענו, כאילו יש עוד הרבה, אבל כזה בכללי. אני אשמח שנעבור לגביע הקדוש, גיוס כסף, מה שמאוד מייחלים לו, מפחדים ממנו, שהוא כזה, זה נושא רגיש להרבה יזמים. מה שם אתה מרגיש שאולי טעויות נפוצות שיזמים עושים, או איך נכון לגשת לתחום הזה? אז יש קודם כל את הנושא של הכנה לגיוס כסף, ויש כל מיני גם קונספציות של האנשים יש לגבי גיוס כסף. אני רואה הרבה יזמים שנדבקים לאיזשהו מספר, ומפספסים הרבה מאוד הזדמנויות בדרך, בגלל שהם אמרו, טוב, אנחנו מחפשים עכשיו $2 מיליון, אבל אני חושב שבעת הזו, גם אם מישהו יזרוק עליהם $1 מיליון, בתנאים טובים, לא צריך להגיד לזה לא. כאילו, אז בעת הזו כי קשה לגייס להם כסף, או בעת הזו ביחס למיזם? גם וגם. גם וגם. ואני פשוט רואה איזושהי הצמדות, וזה מתחבר למה שאמרנו קודם לגבי שאפשר להגיע לאותה מטרה בהרבה מאוד צורות, איזה קיבעון על דברים מסוימים, קיבעון על איזה שווי מסוים, קיבעון על כמות כסף, או על סוג משקיעים, אז אני מנסה כמה שיותר לגרום להם להבין שתשחררו ותזרמו עם הגלים. 2, הנושא של... סליחה שאני אגודד אותך, איך בכלל יזם יודע להכווין או להגיד, כאילו אם זה נגיד יזם בתחילת הדרך, זה פרסיט שלו, כזה גיוס ראשוני, איך הוא בכלל יודע להעריך, כאילו לקבוע שווי?
הוא לא יודע, אבל הרבה לצערי חושבים שהם כן יודעים. ושווי של סטארט-אפ ושווי של חברה פרטית זה ממש אצבע ברוח, כאילו זה מאוד עניין של משא ומתן, עניין של איך אתה עובר מסך אצל המשקיע, עניין של מה שנהוג לראות בתעשייה שלך בסטייג' הזה, שווי של early stage cyber זה לא שווי של early stage digital health, יש כל מיני פרמטרים, אבל זה לא שטנץ אחד, זה יש לי הרבה יזמים שהופתעתי מהשווי שהם קיבלו, לפעמים נמוך מדי, לפעמים גבוה מדי, או לא אין מדי, אבל מהצפוי. ואני חושב שאז הנושא של לא להתקבע על דברים הוא קריטי ולראות. 2, יש כל מיני צורות לגייס כסף. היום השיטה הרווחת בהתחלה היא באמצעות סייף. צריך להבין איך הכלי הזה עובד. צריך להבין איפה הוא יכול להסתבך. אנשים חושבים שהוא מאוד חד-ממדי ו-straight forward. בקונסטלציות מסוימות הוא יכול מאוד לבוא אליך בהפוכה. אולי ניגע בזה רגע, מה זה סייף במשפט, ומתי אתה ממליץ או לא ממליץ? סייף זה בעצם משהו שנקרא Simple Agreement for Future Equity, זה איזשהו מכשיר לגיוס כסף בשלבים, בדרך כלל בשלבים מוקדמים של החברה, שהוא מדבר על התחייבות להקצות מניות בעתיד למשקיע, בהתאם לשווי של סיבוב גיוס עתידי, שיבוא מאוחר יותר. ככה בישראל, בארצות הברית ובעוד מדינות ה-early stage עובד. זה בעיקר נובע מהעובדה שזה מכשיר נורא קל, מאוד פשוט, הוא לא מצריך ליגל, אין מה לסבך אותו. פה זה, אני גם מתחרפן מזה שאני רואה שאיך לוקחים לפעמים קולגות שלי במשרדים אחרים לוקחים את המכשיר הפשוט הזה ומסבכים אותו. זה ממש לעשות נזק לסטארט-אפ. אנחנו צריכים להצמד כמה שיותר לשטנץ האמריקאי, בשביל להבטיח שהפאונדרים האלה יסתובבו בארצות הברית או בכל מקום אחר בעולם, פשוט תגידו אני מגייס סייף, והמשקיע לא יצטרך אפילו לפתוח את המסמך, ולא יהיו שם כל מיני הפתעות, הברקות, חידושים וכאלה. אז בעצם זה מאפשר ליזם להריץ את התהליך של גיוס ראשוני יחסית מהר, בלי לקבוע שווי. בדיוק, הנקודה שאת אומרת שבלי לקבוע שווי היא הנקודה הקריטית, כי ב-early stage השווי משתנה כל יום. כל יום יש לך אירוע שמשפיע לטובה או אפילו לרעה גם על השווי, ואת לא בשלה מספיק גם לקבל שווי גבוה מספיק כדי לא להביא לדילול מאוד מאוד גדול. וככה התעשייה הזאת עובדת. אז זה כלי שהוא יעיל. איפה הוא יכול לבוא בהפוכה? אחד, אם מגייסים יותר מדי כסף בסייפים, כמה מיליונים, זה צריך להיות מאוד זהיר עם זה, כי זה יכול אחר כך לשבש את האקונומיקס של ה-priced round. אם מגייסים מספר צורות של סייפים, שכל אחד יש לו תנאים שונים, זה יכול מאוד להכביד ולסבך על את החברה. אם נותנים כל מיני תנאי צד כאלה בתוך הסייף, צריך להבין איך עושים אותם בצורה זהירה. אם קובעים מה שנקרא valuation cap, איזושהי תקרה על המקסימום שאפשר יהיה להמיר את הסייף, וזה הופך להיות סיגנל לקביעת הוולואציה בסיבוב הגדול, וגם עלול להביא לדילול מאוד גדול בעתיד. צריך לשלוט בזה. זה בסדר לקחת בהתחלה, כי יכולת המשא ומתן היא הרבה יותר נמוכה בהתחלה. זה בסדר לקחת כסף בתנאים שהם לא הכי מושלמים, אבל אל תיקח הרבה כסף. יש הרבה אנשים שחושבים, אוקיי, אני פותח סייף, אז אני אגייס 1.5 מיליון בסייף. לא, אתה יכול לגייס 400,000 בסייף לפי התנאים האלה, ואחרי שיש לך כבר 400,000 בחברה, שנכנסים לחברה היום, בעידן ה-AI, אפשר לעשות איתם ניסים ונפלאות, כאילו מטעמים עם 400,000. כלומר, בטוח שאפשר להראות טרקשן ואיזושהי קפיצה טכנולוגית ועסקית
על בסיס זה. אז למה להיצמד ל-valuation cap ולתנאים הראשוניים של הסייף? בוא, תעצור את אני מגייס 1.5 מיליון בסייף, תפסיק להיות מקובע, ואולי נפתח סייף חדש עם valuation cap הרבה יותר גבוה. צריכים לחיות ולהיות ערניים, ותמיד גם לבקש סימולציה. הרבה יזמים... מה זה סימולציה? כשעורכי הדין יכינו אקסל, שייתן איזושהי תחזית איך החברה תיראה, בכל מיני מצבים שהסייף הזה מומר. יש לי, כאילו, לפעמים מקרים שאנשים לא מבינים את האימפקט הדילולי, כי לא מקצים מניות, הם לא מבינים איפה זה יחזור אליהם, והסימולציה היא מאוד מקלה בהקשר הזה. כן. כי הם מסתכלים מנקודת מבט של יזם, שאומרת, אני רק רוצה לגייס כסף, כאילו, עזוב אותי, תנו לי כסף, אני יכול לעבוד. כן, לא אכפת לי, כאילו, נראה לי שהרבה גם יזם, אפילו לא מבינים לעומק מה זה אומר שעכשיו מדלים אותם, כאילו, איפה אתה חושב שזה פוגש אותם? אז לצערי, החיים לא כאלה פשוטים ונאיבים, כי הגורמים שמוכנים להשקיע בתעשיית ההון סיכון, הם לא, זה לא עמותות, יש להם ציפיות ממך גבוהות, חלקם, אם זה אנג'לים, זה בא מהכיס הפרטי שלהם, זה לא other people's money, והם רוצים להיות מעורבים, הם רוצים להבטיח שאת לא עושה שטויות, הם חושבים ניהולית, שהם צריכים להכניס אותך לאיזושהי מסגרת, בשביל שזה יצליח לך. זה גם מאוד תלוי באופי שלך, בניסיון הקודם שלך, בתחום שלך. יש לי סטארט-אפים לא יודע, ב-AI, שקיבלו $300,000 מאיזה קבלני עפר או כאלה. אז ברור שזה לא smart money. אבל יש לי כאלה שקיבלו $50,000 מאנג'ל, שהאימפקט של ההשקעה הזאת היה הרבה מעבר לשווי הדולרי. הוא נתן ערך מוסף אדיר. אז זה מאוד משנה את סוג המשקיע בהקשר הזה. אז מה אתה אומר ליזם שאומר לך, קיבלתי הזדמנות לקבל כסף, כאילו עבדתי כל כך קשה, מה, אני כאילו לא אקח אותה עכשיו? אז צריך לבחון את זה, צריך לבחון ולהבין שהוא יבין את כל המשמעויות והפרמטרים, ולא כל כסף שזורקים עליו צריך לקחת, ויכול להיות שזה בסדר לקחת, אבל שתבין לאן אתה נכנס ואיפה זה יכול להיות אחר כך לפגוש אותך, ונכווין את ההתנהלות מפה והלאה בהתאם לזה כדי למזער נזקים. אגב, היום נגעת קצת עידן AI, אפשר לעשות הרבה מאוד גם בלי הרבה כסף. זה גורם לך להמליץ ליזמים לגייס בשלב יותר מאוחר אולי, שיש להם משהו ביד, או שאתה כן ממליץ מתי שאפשר לקחת כסף תיקחו? שאלה מעניינת, יש פה עניין של גישה. יש הרבה שיגידו, אם נותנים לך כסף, תיקחו. אני נוטה להמליץ לקחת, אבל רק אחרי שאתה הבנת בדיוק מה הולך שם. ואני נתקלתי לצערי במשקיעים שנתנו הצעות שהן היו הזויות לחלוטין. ואפילו היו לי מקרים בשנה שעברה שאני זוכר שפשוט אמרתי לפאונדרים, אל תיקחו את הכסף הזה. למה? כאילו, היה שם משקיע אגרסיבי, לשם האגרסיביות, עם תנאים שהם רחוקים מלהיות תנאי שוק. הוא ניצל את זה שהסטארט-אפים, יכולת המשא ומתן שלהם הייתה נמוכה. אני פשוט חושב שזה היה הורס את החברה, אם היו לוקחים את הכסף הזה, זה היה גורם להם. זה היה מייצר תקדים, שכל משקיע שיבוא מאוחר יותר יצא כאלה תנאים לפחות גם כן. וזה היה מאוד מחבל להם במוטיבציה ובסיכויים כן. להמשיך. אבל ברוב המקרים, אם העסקה היא פיירית, אני חושב ששווה לשקול לקחת על פני לא לקחת. מה אבל נגיד ראית שאמרת זה אגרסיבי, נגיד בן אדם שאין לו להתייעץ איתך באופן אישי ומנסה לזהות בפני עצמו? אז נגיד בסייפים עם valuation cap מאוד נמוך, מאוד מאוד נמוך על סכום הכסף. מה האזור שנחשב נמוך או שזה תכלס תלוי חברה? זה תלוי
כאילו אם ה-valuation cap הוא $3 מיליון, שזה יחסית נחשב נמוך, אבל אני מגייס כולה $50,000, לא מת העולם. אבל אם אני אגייס $1 מיליון לפי valuation cap של 3 מיליון, אז נתת בערך שליש מהחברה, ככה זה עובד? עוד לפני הדילול של המשקיע בסיבוב, אז מינימום שליש. בפועל זה יהיה הרבה יותר משליש, בסך הכל דילול. אבל מישהו מהצד יגיד, הבאתי $1 מיליון. כן. כאילו, שיחקתי אותה. סבבה, אחי, בוא נראה אותך. אתה לא מספיק, סטארט-אפים לא, $1 מיליון האלה ברוב התחומים, אלא אם כן אתה בגיימינג, או בתחומים שאתה בקלות אדטק, לא יודע, שאתה יכול בקלות לייצר כבר הכנסות. $1 מיליון לא יביאו אותך רחוק. אתה תצטרך לגייס עוד ועוד כסף, ואתה תגיע לעדי דלק. כן. אז אבל אמירה שאני שומעת, וגם אני יכולה לחשוב אותה, אני אומרת, כרגע החברה שלי לא שווה. כאילו, נגיד, אם אין לה ערך, אין לי כסף, כאילו. אז עדיף לי, לא יודעת, שישאר לי 65% מחברה ששווה $3 מיליון, מכלום. יכול מאוד להיות שנכון, אבל אני לא בטוח זה נכון להגיד שהחברה לא שווה. אם יש מישהו שהסכים להשקיע, אז היא כנראה כן שווה. $3 מיליון זה עדיין 9 מיליון שקלים. זה סכום. אפילו אם זה לא עצום. יש גם את ה-human talent ואת ה-human capability, לאו דווקא רק מה הספקת לעשות, אלא גם לאן את יכולה להביא את זה. יש הרבה פרמטרים, אבל אני לא רוצה, מה שאמרתי בהתחלה, אין ככה תעשו. כן. מאוד יכול להיות שאת צודקת, מאוד יכול להיות שצריך לקחת, מאוד יכול להיות שלא צריך לקחת, אבל כל היופי זה הספקטרום של האפשרויות שקיים, ולא לחפש את האמת הנצחית. סטודנטים למדמח, מדעי המחשב, חנכים אתכם לעולם בינארי. בינארי, 0 ו-1. ואתם, אני זוכר, אתם כאילו מתרסקים בקורסים משפטיים, כי אתם, מה? כאילו, אין פה תשובה חד משמעית, כאילו אין שורה תחתונה, לא, או אין שורה תחתונה, או שיש מספר אפשרויות. ככה זה החיים. החיים, לשמחתי או לצערי, הם לא שחור לבן. אז, אבל מה שחשוב זה להבין מה אתה עושה, להבין את המשמעויות של מה שאתה עושה, לקבל ייעוץ שהוא ראה כבר המון סנריוז, לאן זה יכול להתפתח, ואז לקבל החלטה ניהולית מושכלת. אז דיברנו קצת על גיוס, יש עוד משהו שאתה חושב שיזמים מפספסים בשלבים האלה, של גיוס שלא נגענו? יש את הנושא של המוכנות להשקעה, שאנחנו צריכים שהחברה תהיה מוכנה לגלית כדי לעבור סיבוב השקעה. שזה מסדרים את זה לפני שבכלל יוצאים לסיבוב? סיבוב השקעה, אנחנו חושבים שאנחנו צריכים כבר, זה לא מסוג הדברים שמתחילים לסדר כשמגיע term sheet, זה עלול להבריח משקיע, כשיגיע term sheet והוא פתאום יגלה שיש כאוס בחברה. יכול להיות שהוא לא יברח, אבל ירד לו, או יעלה לו רף הדאגה, וזה ניתן למניעה, אז צריך להיות ערוכים לזה. צריך לבחור בקפידה את המשקיע. יכול להיות שהקרן יש לה רפיוטיישן טוב, אבל השותף הספציפי, אין לך כימיה איתו. יכול להיות שהשותף הספציפי הוא מדהים, אבל לקרן היא נמצאת בשלב מסוים בחייה, או יש לה כמות מסוימת של כסף שנשאר לה, שיגרום לה להיות פחות אטרקטיבית. צריך גם להבין בדיוק מי המשקיע, ומה הערך המוסף שיכול להשקיע. יש כל מיני הטיות בתעשייה. יזמים יש להם תמיד שאיפה לגייס כסף ממשקיעים אמריקאים. ברמת הטקסטבוק יש יתרון בלבוא ולקחת כסף מקרן אמריקאית גדולה, מכל מיני סיבות. היא עם כיסים עמוקים, היא מוכרת בעולם, זה name dropping טוב, זה מוניטינג טוב, היא יכולה לייצר לי ערך מוסף, לפתוח לי דלתות, בלה בלה בלה, זה בחלק גדול מהמקרים נכון, אבל גם יצא לי לראות מקרים שקרנות, שכולם מפנטזים שהם ישקיעו בהם, השקיעו בלקוחות שלי, והאכזבה הייתה ענקית. האכזבה הייתה ענקית, כי הקרן לא היה לה באמת אנרגיה או קשב
לתת את אותו ערך מוסף. הם די אמרו, קח את הכסף and you're on your own, וההתנהלות שלהם הייתה מאוד טכנית. דבר איתי פעם ברבעון בישיבת בורד עם מצגת. אבל עדיין שיגעו ב... כן, לא לכל... עכשיו, יש פאונדרים שאני אומר להם את זה, יגידו, נהדר, אחלה, תנו לי שקט תעשייתי. פנטסטי, יש כאלה שזה טוב להם, שהם מביאים מספיק יכולות, אבל יש כאלה שהערך המוסף הזה הוא מאוד יכול לעזור להם, כי יש המון אתגרים, ולמה לא להכניס איזשהו gray hair, מישהו עם ניסיון, שייתן איזושהי תמיכה ויעזור לנו להגדיל את סיכויי ההצלחה, ויהיה פרואקטיבי, ויביא לנו ערך. ואת יודעת מה? אם אתה לא מחפש את הערך המוסף, אז אולי תבחן את עצמך למה אתה חייב את הקרן האמריקאית. יכול להיות שעדיף, יכול להיות שיהיה לך קל יותר לקחת כסף בקרן ישראלית. זה כל מיני, יש המון הטיות שהן בחלק מהמקרים נכונות, ובחלק מהמקרים לא נכונות. אין, המסר שלי הוא קשת האפשרויות, הרב גוניות, העובדה שאתה יכול לקבוע את הכיוון שאתה רוצה. יש באמת כל כך הרבה דרכים, ואתה גם צריך להיות פחות אכזרי עם עצמך. זה שהמליצו לך ככה ולא הלכת ככה, אתה לא צריך עכשיו להסיק מזה מסקנות קטסטרופליות. נכנסת לפגישה עם משקיע והיא הייתה על הפנים, לא בהכרח יכול להיות שזה קשור אליך, יכול להיות שהוא במילא לא היה משקיע בך, יכול להיות שאין לו בכלל כבר כסף, יכול להיות שהוא השקיע כבר במתחרה שלך, יכול להיות שיש לו 3 השקעות בשנה, ואתה הסטארט-אפ 100 שהוא פגש, והוא רוצה מישהו אחר. כל דבר לקחת עם גרגר מלח, ועם נימה ביקורתית וזהירה יותר, ולהבין זה בסדר לדרוש מעצמנו ולהיות קשים מעצמנו, אבל גם אנחנו צריכים להבין שהחיים דינמיים, וזה לא בינארי. אז קח אותי, אני עכשיו יזמת, רוצה לצאת לסבב גיוס, רוצה לגייס כסף. 1, 2, 3, מה חשוב שאני אעשה לפני? אז אחד, את צריכה להיות מוכנה לפגישה עם המשקיע, את צריכה להיות מוכנה לסוג השאלות שמשקיע יכול לשאול אותך, יש הרבה שיוכלו לייעץ לך על זה, אני כמובן אשמח גם, ואת צריכה לבוא ולהבין, אני הרבה פעמים יכול לנחש איזה דברים יעשו עליהם ספוטלייט. רק מהשבוע, פאונדרית ופאונדר, היא מחזיקה 70% מהחברה, הוא מחזיק 30% מהחברה. עכשיו, יכול להיות שזה בסדר גמור, אבל ברור לי שהתעכבו על השאלה למה יש ביניהם כאלה פערים. וברור לי שהמשקיע יכול לשאול את עצמו, לעלות תהייה, האם הפאונדר של ה-30% מתוגמל מספיק? האם הדומיננטיות של ה-70% יש עם זה איזה בעיה? האם הם לא באמת, למה הם לא באמת שווים? למה אנשים, יכול להיות שיש לזה הסבר, אבל חשוב לבוא עם תשובות להכל, לכל הפינות האלה, ולנסות כמה שיותר להיות מוכנים בהקשר הזה. 2, לשמוע את הביקורת ואת האינפוט שיש באותן פגישות. כמו שאמרתי קודם, בערבון מוגבל. לא ללכת ולפגוע בעצמך אחרי ששמעת כזה. זה צריך, יש הרבה מאוד נסתר באותן פגישות, ובכלל הסטטיסטיקה היא מאוד נמוכה. כאילו VC קלאסי משקיע ב-12 חברות בדרך כלל סביב המספרים האלה בכל חיי הקרן. שהוא רואה אלפים. הוא רואה אלפים. וזה גם בתוך ה-VC, כל שותף, לא כל שותף מתוך השותפים ב-VC משקיע ב-12 חברות. יכול מאוד להיות ששותף משקיע ב3 חברות בכל חיי הקרן. אז איך כן מצליחים לקבל השקעה? אנשים מצליחים לקבל השקעה, אבל יש 1,000,001 פרמטרים שיכולים להשפיע על ההחלטה שלהם. אז יש לך יכולת להצליח, ויש לך יכולת פחות להצליח, אבל הם עובדים במודלים שצריכים להבין אותם. כן.
אז זה כל מה שקשור לביזנס כן. הכנתי מצגת, באתי מוכנה עם השאלות, מה עוד חשוב, כי נגעת קצת שאני צריכה להכין מסמכים משפטיים. חשוב שאנחנו נבין אנחנו נבוא מוכנים ל-due diligence, שהקניין הרוחני, הטכנולוגיה שלנו תהיה מוגנת כמו שצריך, חוזית, שלא יהיו לנו כל מיני גופים או אנשים שיוכלו לטעון שמגיע להם דברים מאיתנו, בין אם זה החזקות בחברה, בין אם זה זכויות על הקניין הרוחני ועל המוצרים. זה חייב להיות הכי נקי בעולם. שהמערכת היחסים בין הפאונדרים תהיה מגובשת ויהיו שם מנגנונים נכונים ובריאים. שלקחתי בחשבון דברים שקשורים ספציפית לשוק שלי. אם אני בדפנס, אני צריך להיות עם יכולת לענות על שאלות שגם קשורות לרגולציה של דפנס, וגם קשורות למורכבויות אחרות שהן נישתיות, כנ"ל ב-healthcare, כנ"ל בסייבר. אז זה מבחינת המוכנות הלגלית, וכמובן לנהל את הדיון על התנאים גם בצורה מתוחכמת, ולהבין מה ההצעה של השולחן, איפה אפשר לשפר אותה, איפה זה יהיה, התפקיד שלי יהיה לבוא ולהגיד, זה לא סביר, זה כן סביר, איפה כדאי ללחוץ בשביל לשפר, איפה pick your battles, פה לא הייתי עושה. מטרה היא להגיע לעסקה, ושאני אעזור לו להיות, שאני אהיה דיל מייקר בעבורו, ולא לפוצץ לו את העסקה. והרבה פעמים יזמים נדבקים לדברים, כי הם לא יודעים, כי הם קראו, כי הם שמעו, שלפעמים סטנדרטים, ככה מקובל בתעשייה. מקובל בתעשייה שהמניות שלך יהיו 4 שנים בווסטינג אחרי ההשקעה. זה נורא, לא, אבל זה מקובל. יש כל מיני ניואנסים שצריכים להיות מודעים ולהבין איפה שווה לעשות את המלחמה הזאת, ואיפה עדיף להימנע ממנה. זהו. רק כי נגעת מה זה וסטינג? אז וסטינג, יש שני סוגי וסטינג, אחד זה בעצם, זה איזושהי הגבלה שיושבת על אופציות או מניות, שיוצרת בדרך כלל קשר בתקופת זמן, לבין הזכאות שלי לאותן ניירות ערך. אז אם אני אעבוד 3 שנים בחברה, המניות שלי יבשילו לאורך 3 שנים, יהיה, they will be vested over 3 years, ורק בתום 3 השנים אני אוכל לממש את המניות האלה, את האופציות האלה למניות ולקבל את מלוא הכמות. על מייסדים עושים וסטינג הפוך. בעצם משקיעים דורשים, הם חוששים מהסצנריו שאני אשקיע כסף, כי אני מאמין בשיר, ושיר תקום ותלך יום אחרי, ועדיין תחזיק שליש או 40% מהחברה, ולכן מכפיפים את המניות למנגנון reverse vesting, שבעצם אומר שאם את עוזבת את התפקיד, אז את תהיי צריכה להחזיר חלק מהמניות, הכל מתוך הסתכלות החברה הזאת לא תתמוטט לחלוטין וכן הלאה. זו דוגמה אחת, יש אבל כל כך הרבה תנאים נוספים, ואני תמיד רואה את זה, היה לי את זה עם סטארט-אפ בתחום הספייסטק לפני איזה כמה שבועות. הם לא עשו השקעות אף פעם, הם קיבלו term sheet מ-VC מאוד טוב. אנחנו פשוט עשינו crash course על VC finance. אתה יכול לנסות ללמוד את זה לפני, יש לך מספיק דברים על הראש. כן. הם לא אותם אנשים לפני הטרם שיט הזה, איך שהם אחרי, כאילו, על עקומת הלמידה היא מאוד מאוד גבוהה, ואתה תופס את המונחים. מדהים. אבל יש מלא היבטים ומונחים שצריך להכיר. מדהים. אני אשמח לשאול 2 שאלות לסיום. אחת, אם אתה חוזר, אם יכלת לשבת לקפה עם גיא של תחילת הדרך המקצועית. אוי, וואו. כן, מה היית אומר לעצמך? שלא הבנתי מהחיים שלי. שאולי אל תצא מהבית כי אתה עלול לעשות תאונה. סתם, אני חושב שהתפכחתי מאוד מאז. אני קצת פחות נאיבי. אני גם עם קצת יותר מודעות לעצמי ועם ביטחון עצמי מבחינת
מה אני עושה או מה אני יכול לעשות. ואני רואה את העולם בצורה קצת יותר מורכבת ממה שראיתי אז, ופחות מתרגש מדברים שהתרגשתי מהם אז. אז אם היית צריך לתת לעצמך טיפ. בתור איך אני הייתי בתחילת הקריירה, כאילו לתת כן. לתחילת הקריירה טיפ. זה take it easy, כאילו take it easy יותר. דיברתי עם אחד מעורכי הדין בצוות שלי, שהוא עורך דין צעיר היום, וסיפרתי לו כמה אני מעריך ומכיר את התרומה הנורא גדולה שהוא עושה, הוא גם עושה מילואים, הוא באמת נתן את הנשמה. והיו הרבה אנשים שאולי מהצד היו יכולים לבוא ולהגיד, מה, אתה פרייר, זה מקום עבודה, למה אתה קורא את עצמך, איפה הבריאות שלך? זה נכון, אבל ב-2026 אתה לא יכול להגיע רחוק, אתה לא יכול להיות לידר בלי שאתה עובר את הדברים האלה, ולצערי אין שורטקאטס ואין פרי לאנץ', ויצא לי לעבוד עם אנשים שחיפשו את הפרי לאנץ', הם לא הגיעו רחוק, פשוט הם לא הגיעו, עכשיו לא כל אחד צריך להגיע רחוק, אבל אם אתה רוצה להיות לידר, אם אתה רוצה להיות סטאר, זה כרוך בעבודה קשה, סזיפית, אבל זה החיים, זה הופך את החיים שלך למרתקים, ואתה יכול לספר הרבה סיפורים, לא לכל אחד זה מתאים. לא לכל אחד, כמו יזמות, את יודעת יותר טוב ממני, זה לא מתאים לכל אחד. ההפך, זה לא מתאים לרוב בני אדם. כן, אבל נראה לי הרוב רוצים, כאילו זה נהיה חלום. אהבתי. ושאלה לסיום, מה הדלאפ שלך? מה הדעה הלא פופולרית שיש לך? אני חושב זה אולי דעה לא פופולרית, ואני חושב שיש עדיין ערך גדול לניסיון אנושי. כאילו, אני ממש לא מאוים מה-AI. כאילו, אחלה. אם אולי הייתי עורך דין שנה ראשונה, אולי זה היה יכול לאיים עליי, או אם הייתי מתמחה. אבל אני ממש לא מאוים מה-AI. אני גם יודע שלקוחות במצבים הקריטיים לא רוצים AI מולם. כמו שאת לא רוצה להיכנס ל-AI אצל הרופא. סבבה להיכנס ל-AI אם יש לך כאב ראש, אבל אם את צריכה לעשות אופרציה, את רוצה human person, ואני לא חושב ש-AI יחליף אותנו, ואני חושב שהוא רק יכול להשביח את העבודה שלנו, הוא יכול לייעל, לעשות הרבה דברים, אבל אני יודע שזה לא פופולרי להגיד את זה, אבל אני לא מוטרד מההיבט הזה מבחינת הקריירה והעתיד של הקריירה מההקשרים האלה. והוא גם מתעצב, אני חושב עם השנים יש כל מיני דברים טכנולוגיים שהיינו בטוחים שהם יעשו disruption לא נורמלי, בסוף הם קצת התאזנו. פחות פופולרי להגיד את זה ביום צילום הפודקאסט הזה. כולם בטוחים שהכל הולך להשתנות, נראה. ואם היית אומר לעורך דין צעיר שאתה אומר, אולי זה קצת יותר מאיים עליו כי הוא אולי לא מגיע עם הניסיון, איך כן הוא יכול להישאר רלוונטי? היום יש בעיה במקצוע, זה באמת יכול לשבש את המקצוע, זה מקצוע שלנו הוא מקצוע שהוא באמת מבוסס ניסיון. ככל שאתה עשית יותר שולחנות, ככה אתה נגר יותר טוב. אתה יכול גם לקבל את ה-instructions ולראות סרטון ביוטיוב של המאסטר הכי גדול, איך לעשות את השולחן הכי טוב. ויכול להיות שתצליח במקרה אחד, אבל זה לא mass production, זה לא יצליח בכל יתר המקרים. אז יש דברים שהם רק דרך הרגליים יהיה אפשר להבין, או בכלל הקשרים לוגיים של מצבים עסקיים או משפטיים שהם אין פה עניין של לאמן AI, זה וגם הרבה פעמים
יש את האלמנט הפסיכולוגי, אנחנו כל היום וכל הלילה עוסקים פה בפסיכולוגיה, זה תחת מעטה של ביזנס וליגל, אבל זה בעיקר פסיכולוגיה. זה סטורי טלינג, זה אימפרשן, זה רגשות, זה פחדים, זה לחצים, זה מיליון ואחד הטיות ודברים כאלה, זה פסיכולוגיה. וה-human person שהוא איתך והוא רץ איתך, במסלולים כאלה קשים, לטעמים הוא נותן לך הרבה מאוד דרך, גם בהיבט הפסיכולוגי. לפחות זה מה שאני מנסה לעשות. ומי שבתחילת הדרך... מתנצל אם יש לקוחות שמרגישים שהם לא קיבלו את זה מספיק, אני תמיד זמין לכם. תפנו אליי, תראו אם אני לא עונה. מניסיון אתה עונה. ומישהו אז בתחילת הדרך, איך הוא... כאילו לא צברת הניסיון הזה, איך אתה חושב שהוא יכול להיות רלוונטי? אז זה הדילמה, כי פעם בתחילת, כשאני הייתי עורך דין צעיר, היו אומרים, תשב 7 שנים ותקרא את עצמך, תהיה מועמד לשותפות. היום להגיד לחבר'ה צעירים ב-early 20s שלהם, תשבו 7 שנים ואז תגיעו. 7 שנים זה נצח, אף אחד גם לא, כאילו הביטוי קריירה זה בכלל לא משתמשים בו היום, כאילו זה מלחיץ אתכם. כאילו הם לא, אני לא, אין הסתכלות קרייריסטית, יש הסתכלות של איך אני היום, איפה אני אהיה שנה הבאה, אני לא חושב שאנשים מסוגלים, ואולי you can't blame them, החיים מאוד היו דינמיים. בואו נעשה פה מסלול של 7 שנים קדימה. אז זה לא נתפס, זה נשמע ארכאי ומיושן לעשות את זה, מאוד יכול להיות שכן, אבל יש תחומים שהמיילג' יש לו אימפקט על זה, גם ביכולת האישית שלך וגם ביכולת איך שאתה נתפס בתעשייה שלך, במיוחד שזה גם תעשייה מבוססת מוניטין, ואני לא יודע בדיוק מה אני אומר מבחינת מסר, אבל זה משהו שלקחת בחשבון. מדהים. תודה רבה. בשמחה, תודה רבה לך. ממש נהניתי לדבר איתך. תודה לכל מי שהאזין.